אין לך, לא יודע, חתולים, שמים את זה גבוה. הגענו למערת קליפסו, בואו נרד ושם על התצפית נתייצב ביחד ואני אספר לכם את הסיפור המיתולוגי של המקום הזה. בסדר? לא צריך לסחוב שום דבר, אנחנו יורדים לעשר דקות בערך. לעשר דקות זה לא נכון לומר, כי עד ש-40 איש יורדים מהאוטובוס זה עשר דקות, אבל אנחנו הולכים לתצפית, שם אספר לכם את הסיפור המיתולוגי סביב מערת קליפסו.